טוב, השעה 2 בלילה, וסיימתי להכין מסלול משחקים לילד שלי, ליום הולדת שלו, כולל גם פינג פונג פה, כמו שאנחנו עושים כל שנה, אבל כל שנה קורים דברים אחרים. אלה כל משחקי הקופסה והקלפים שהשתמשתי בהם. הוא מתחיל מלבחור דמות שתיתן לו איזשהו יתרון בכל המשחקים שנעשה. אחרי זה יש לנו מונופול דיל, יש לנו חתולים מתפוצצים, יש לנו טאקי, יש לנו רייס, יש לנו חלומות, יש לנו פוגים, יש לנו סוליטר, יש לנו קופה ראשית, יש לנו שש מיוחד עם קוביות של D&D. טיקט טו רייד זה לא המשחק המקורי, עשיתי פה איזשהו משחק שבא לי באותו רגע. יש לנו סודוקו שהוא צריך לפתור, יש לנו דוקים, ויש לנו קרבות עם החיות שלנו, קרבות שאנחנו עושים כמו הירוז 3, אבל בלי מחשב, אלא ממש קרבות כאלה שלכל חיה יש פתק שאומר כמה חיים, כמה כוח יש לה, איזה כוחות מיוחדים יש לה. תוך כדי כל המשחקים הוא יצבור גם נקודות ניצחון וגם כסף של מונופול דיל, ועם הנקודות ניצחון הוא ישתמש בשביל לפוצץ בלונים. בתוך הבלונים יש שטרות של משחק, שטרות של שקלים של משחק, וגם עם השטרות של המונופול דיל של הדולרים הוא ימיר אותם מחר כך לשקלים, ועם זה הוא יוכל לקנות דברים שאני אגיד לו שהוא צריך לקנות, כמו כרטיס לסרט שאנחנו הולכים אליו מחר, וכמו עוגה וכמו מתנה נוספת שמחכה לו פה בסוף, אחרי שהוא יסיים את כל המשימות שלו. אוקיי, יום הולדת 11 לאור, הכנתי לו פה כמה דברים ככה בקטנה. לא לקרוא את הפתקים, כל משחק יש לו פתק שמסביר מה עושים איתו. דבר ראשון שאתה צריך לעשות, בוא איתי, אתה צריך לבחור דמות, תקרא בקול מה כל דמות נותנת. קצין תעבורה, יכול פעם בקרב להזיז שחקן שני בצורה ברורה. כי אתה יכול פעם אחת בכל משחק לעשות מהלך במקומי שיהיה גרוע בשבילי. הוא שודד, פעם במשחק יכול להחליף קלף שלו עם קלף אקראי של היריב. מותר לערבב בין משחקים. כלומר, אתה יכול לקחת לי קלף של חתולים מתפוצצים ולתת לי קלף של רייס. וואו. אחרי שניצחת אותי במונופול דיל והרווחת $12 מיליון להמשך המשחקים, המשימה שלך עכשיו היא ב10 דקות למצוא כמה שיותר צפרדעים בבית. כל צפרדע שתמצא זה $1 מיליון, ואם תמצא את הג'וק זה $3 מיליון. יש לך כרגע 8 נקודות פיצוץ. לפוצץ בלון אפור עולה נקודת פיצוץ 1, ירוק כהה עולה 2, וירוק בעיר גבול צהוב עולה 3. בכולם יש שטרות. לא! 5! אותך. שלב הבא, אנחנו לוקחים נרף גאנז, כל אחד בתורו יורה כדור אחד, רק על החיות פה, עד שלכל אחד יש 3 חיות, ואז עושים קרב בין החיות בסגנון הירוז. אוקיי, פיניקס הכי מהיר, אז הוא מתחיל את הקרב. המשחק פה היה לפתוח מסלולים ולצייר אותם כמה שיותר מהר. יש לו 5 דקות ל6 מסלולים, וזה נותן לו נקודות פיצוץ של בלונים. אחרי 5 שעות משחק אנחנו צריכים לצאת להייל מרי, זה מצב הסלון כרגע. עברנו בערך 70% מהדרך. עברנו יום שלם של 5 שעות משחק ואז הייל מרי ועכשיו עוד שעה משחק. אור סיים הכל, הרוויח נקודות פיצוץ, שילם 150 שקלים, עכשיו הולך לראות מה יש פה. 150 שקלים של משחק כמובן. יואו, מתחיל! ייי! איך אני שמח שאתה שמח!